בסדר? את תתקרבי ואת תתרחקי. תעשו ווליום בדיסטנס. דיסטנס ווליום. מי שרוצה חזק, מי שרוצה קלאש, רצפת האגן. רגליים ביחד, ברכיים ביחד. מוזיק מגובס. גן שורי עצבן. Knees together, I'll be Lightly. כתף בנן. Spirit, that's great. Okay. One. Sit down. In the
Olhos. זהו, ידיים סיימו את תפקידם, כעת זה המותניים משם. אגב, פרונטלי, סנוואז, סנסט. אבל אני בא לתת כמה עקרונות. קודם כל, אנרגיית אש ואנרגיית מים. Water energy down, הוא מולה. Fire energy up. Water energy down. Fire energy up. כמובן שמישהו בא ללמד זה קונקשן בין כוח שבא מתחת לאדמה לבין יתר הגוף שלנו. כלומר, כמו שאנחנו קמים מכיסא, אנחנו נעזרים באדמה, אנחנו דוחפים את האדמה וקמנו מהכיסא. גם אחרי שאנחנו למטה כדי להרים את הידיים, לעלות שם, אנחנו קמים מהכיסא, כלומר דוחפים את האדמה, כלומר מרגישים את הצמיחה של הצ'יפ. בתוך האדמה אל תוכנו. יש לזה קימה הזאת, ואותה קימה שלך. ואז, כמו כותב הצפוני, לא צריך להתאמץ, צריך לחוש את כוח המשוכה על ידי קצב אחיד. זה יכול להיות כל מיני מקצבים, אבל אם נקרא את המקצב הזה נשאר על הצפוני. ונחוש את כוח המשוכה פה בתוכנו. לדחוף את האדמה, סכנת שאיפה. אז הנשיפה היא דרך כף הרגל, אנחנו דוחפים את האדמה בנשיפה עכשיו. לא, ריק, בואי הנה. ולעשות damage control, it's not that. Recovery from the trauma, ורצה לפות אל היחד הזה, ניתן להם להתקבל, אני לא רוצה לעשות מה שקורה, והיא המשפטית. קפאים להם. אני קפאים להם. או, בואו נשמע אותם. בדיוק. רגע, recovery, זה היה קורה, עכשיו אני משתמש what you're going to recover from the state. אני מסתדר על זה.
זה מה שלהם, ואצל היאנג סטיילס זה הרגל ממש מעל כסף האצבעות, היה כאן בקשת רחבה, כאן קשת רחבה,
externo. Middle down כן. מחשב את הלב. heart chakra. עצב הבגוס. שחבר דווקא. והסטרמון, תבואו דווקא, המרכז הזה, נקרא מידל דנטיאל. מרכז הגדולה. אז האמצעי. שטפת, שטפת את הראש, תהי להביס את כל הכל, אותות של אותות של ריח, אותות של אוויר, חמצן לריאות, כל דרך הבבל הזה כאן, פולט ומשדר. שבזנב מתפתלת לביסה, מתפתלת מתפתלת שנראה לי מיארי, קו לשם וקו לשם, יפה להיות חדול. פה שם הפרק שהפרק הגיע לקצות האצבעות, ועכשיו האגן הזה שיש לנו כאן מתמלא, והאגן הזה כאן מתמלא בים. איך הכוח מהרגל החדש מתפשט בתוך הגוף כמו זרם, כמו גל. שימו לב את זה עולה, דרך כפות הרגליים, כך רגל אחורית דוחקת את האדמה, הריאות נושפות החוצה, והגל הזה עולה בתוכנו, ממלא אותנו, ממלא, ממלא, עד שהידיים מתמלאו. יש בהם כוח לפתוח, כוח למתוח. את מי הן מוכות? גידים, גידים, גידים. נמתחים החוצה, שני הצדדים מתחים את השרירים הבין צירים. השרירים הבין צירים שלנו בפול סטרץ'. וכל תנוב הצלעות ירדה. ואז כאן תגיד, ועד שתרגישו שהשריר הזה לא רק יודע להתכווץ ככה כשאני מרים את הראש ולהזדקף קצת, להזדקף את הראש. הוא יודע גם להתקטן, הוא יודע גם להתקצן ולחזור לעצמך. זה השליט שאתה נכון, הוא יתקטן. הוא יתר על המידה, נזרים, עוד עזר, הידיים והנשמה. רגל אחורית.
complex one. לשלב כמה דברים יפה. יש פה את החשיפה של הכל, אבל אנחנו עברנו לעין מלמעלה. כמה שנתאמן פה לא נמצא אותו אף פעם לעולם. תמיד אפשר לייצר מאוד ועוד. כל זה גם כן המעגל הערבי. תגיד מה. כשאני אפעז לחוש של כוח המשיכה הולך דרכם, את הרכאית הלוקות, בכיוון הסוף שלמטה, הוא בא עם כוח המשיכה ושקל הידיים, נשים פנימה למעלה משמיים לארץ. עכשיו הארץ, יש מי שמפרסם עכשיו חזק את המילה התפרקעות, נכון להתפרקעות, התרבות זה משום קרקע, לרדת לקרקע. אנחנו קוראים לזה השתרשות, רומטים. אנחנו רוצים לרדת מעבר לקרקע, עם הרגליים קשורים. האדמה סטייבל איזה מאונט. לא, לא, זה סטייבל. River. The
השם והשנים. את הבחינה במים, הפרישה, את המים סביב הדרך. שוטים בים, ומחדרים את היד מתחת למים סביב הדרך. דרך, יד.
היה הכל הגוף. מהרגל לרגל, מהרגל לרגל. פעם, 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 פעם. כדי שיהיה לכם קל יותר, אנחנו בעלייה בירושלים, אנחנו מהבית עכשיו עולים עם חברים, עולים עם פידל. כשאתה עולה פידל בעלייה, אתה עולה למעלה, עולה כל שבע לכיסא, סיסקרון. אתה עומד כל משקל לגוף על הפידל, ובעצם בעמידה. הוא לא דומה לזה, הוא לא דומה לזה. אבל כדי שזה לא יהיה עלייה בירושלים, אם במקום ללחוץ ולעלות כנגד, זה גם מגיעים בכוח הוריזונטלי, אבל זה עכשיו נגד כוח ורטיקלי. כשיש לך כוח, if you can fight and join them, במקום ללחוץ ורטיקלי כנגד כוח המשפחת, אתה חושב למעלה עם כך הרגל, אני חושב את האדמה לחזור את הגב שלי לעשות. לא את האדמה שאתם קובעים אלה, אלא הרגל שהגב ינוע פה. עכשיו אתם כאן, כן, כן, להישען, להישען. עכשיו יש לכם מותן עליונה ומותן תחתונה. וסיימה בתוכנית דברים במובן הנה, אז גם תצטיין עם כך דורים. תודה רבה, גם תצטיין. דורים, דורים. המים במובד אנחנו צריכים להתאמץ, זה לא כל כך עושים. זה לנו מאמץ, יצא במצב שאתם רק עושים תיק קטן, גם אם אני לא מאמץ, זה לא כל כך עושים. זה נכון שכבר לא מפעדיקה, כבר מעלי, שלושה מהלכים. זה כבר לזרום בירידה, לדקת, שעים הידיים, גב לאחור, סיבוב, גב לאחור, סיבוב. לשמן את הברך, זה נותן לברך טווח תנועה גדול, זה מחזק את השרירים שעושים את הברך, וכן, זה יכול גם לאגד אותה. והיא צריכה לדבר. אם היא מדברת, היא אומרת, רגע, נכנסת איתי לפה, זה כבר לא נוח, it's too much, היא תגיד, היא תגיד, ואז אנחנו לא באים עם כל ההסתערות של 70% משתל אליה, 50, 60%, חצי מה בסדר, זה בסדר, הנה, אתם רואים, המרחק בין כוחות הרגליים, האמת די קובע פה. אם אתם לא רוצים בינתיים שהגיבית שלהם, הצולבות, מתחו ושלא יהיה כבדותיים, צמצמו, אבל תשמעו על העיקרון של גב לאחור, סיבוב. גב, את עכשיו שאתם זה יותר מוכנים עליו, אבל זה יותר מוכנים עליו, נכון? זה הפתרון. אני כל הכי ספוסים. ומאת תזכירים את הנפק ספוסים, מה הפתרון? סואב מפה, מה עשו? עכשיו פה ששחק עם הפופיק, גם בקטן הזה, זה דווקא המון מהאומניות לחימה מלמדות close contact, כל העניין הזה של wing chan, של לעמוד מאוד קרוב, הכל כאן. וכאן, בצ'יקונג זה משרת אותנו נפלא. כי אם אני בתור cloud and
שהוא רק 45 מעלות לכל צד, לא מפה לפה, אני בעיקר מפה. איפה אני מתנות לשחק עם השחקות שלי, עם הצ'יש שלי? איפה אני משחק איתו? שתופק בסביבון ובחוץ טובות, עוד יותר. יש לנו כבר. אני אומר, אוקיי, בובי, תכניס את התאים הידיים, תכניס את כאן, עכשיו תן לי, שום, תכניס, תכניס, תכניס. אם אני עושה פעימה אחת, שתי פעימות, עם צ'ק, אז זה שלוש פעימות. אז שני חבלים, זה המתוחכמים, הם שני חבלים. זוכרים את העניין הזה בבית ספר, צריכים שני חבלים בכיוונים נגדיים, וצריכים לקרוץ ביניהם. אז הנה כאן השני חבלים. סנטר שהוא מקבל ספקות, העניין שלי כאן במרכז כרגע, אני לא מזיק טובה. אם זה מזזר על עצמותה זז, הוא צריכים להופיע, אז זה חלקים באופי. זה היה לא נדמה. זה היה נשאר בפרוט משפטים, שאולי, עכשיו אנחנו נעוד את התפילה, לשמור את הפוקוס על הזה, עיניים ליד הקדמי, ממש לאחור, ואם אני רוצה להיכנס למדיטציה עמוקה, מכירים את עמידת הדוב, קלאודנס של עמידת הדוב is the best of the best, sleeping meditation. אני פה נועל את היד, או את זאת, תלוי מאיזה יד אני עובד, במקומה. וכשהיד חותרת במים, היא מניעה את הסנטר ליין שלי לטאץ'. והנה פלטן, זאת המשות במים, מניעה את הסנטר ליין שלי לטאץ'. היד לא תזוז, היד הזאת. עדיין יודעות מה להשפות, אני כבר לא עושה בידיים יותר, אני לתוך עמוד השדרה שלי המתפתל, המסתות צד לצד, המשלמים שם כל איברי, כל חוליה מעמוד השדרה, כל אבריה, כולן פשוט איזה, אני זז מהמרכב שלי, אני כל כך מתפור את השלווה של התנועה,
יש לה קונקשן עם האדמה. איפה בא לה הכוח? חרטום של עניין, חרטום הוא לא מקור הכוח. הכוח במנוע למטה, גם השוטים, גם המחשב שדוחף, זה רק מסתדים, חרטום בעזרת המחשב, גם צעדים, צעדים, אם אני מסתובבת, וחרטום זה יותר. יוצא בעברית מילה חדשה לפרסס. מילון אבן יהודה, צריך פרסק לפרסס. בעברית עברית. לגודלית הערבית זה לעולים חדשים. את עברית. זה מאגר אנרגיה גדול בגיל, כוח, כשאני מעביר את היד מפה לפה, מחליט אותה, אני מחליט את עצמי, את כולם יושבים שבי לרגל הזאת, לאגף הזה, שבפשקל הגוף, למפרק ירד הזה. The body moves as well. If I mean it's mostly here and now, your tongue got shot. If I hold, you breathe in a exhale. Breathe in a... יש לנו זמן להיכנס לפרידה, להוסיף לזרועות לפני המים, המים צלולים באגם שלנו, שהערוץ שלנו יש את האגם שלנו, ואיפה להרגיע לכם יש את חדשים, לא רק בינינו, אנחנו שם הפעם.
זמן לעשות את הכלים, פה אנחנו עובדים אנרגיית האש ובכלל הדברים את האדמה. אני שקורא את המשקל infinity below infinity above balance in self חמלה, ספיירל דאון, ביטול כלפי מעל השאיפה. איזה תודה. זה מרשוע. בית הברמת. בנות מרפאת. אני לפורט. גם לא ישר אל הציבה. אני כבר בסוויף. זה סדרה בטוח. וגם כך, מקום מה שמוכר לי עכשיו זה לתת להם להסתובב בלי לחשוב. זה הספיירל דאון, אדיר, הרי.
אוקיי, חוץ מטורנדו שמסתובבת ומרימה דברים מהקרקע אל על, מים גורמים בספיירל דאון. אז כאן אנחנו בעצם נגד כוח המשיכה כמו טורנדו, אבל פה אנחנו פה מערבול כלפי הקרקעות, כלפי התהום. יש לך אוי, תוכנית, תוכנית, אתם גולשים לתוך עצמכם. שעה. נתפלים בצ'י ברגליים. הלכות של הטבע עכשיו ספרינג. ספרינג יו אפ. רק אפרי, רק אפרו. לומי. גם פה יש את התנועה הקטנה. אני ממלא את עצמי קצת לפעמים. אני הולך לאחור, יש לי ספיירל דאון. אני הולך קדימה, יש לי ספיירל דאון. שיניים גדורות לשון בגב הכיף, לנשום אל השרעפת, בין השרעפת לרצפת האגן. להרים את הפרינאום בשאיפה ולתת לו לשקוע בנשיפה. The reversal breathing. One minute. לרדת למטה לשקוע. תקפה גדולה, ידיים נכנסות על הראש, כן הנפלים, שלא נפלים. תודה לכם. זה אזור בצורי, ששם יש הרבה מנזרים, מנזרי וודים.